ולכן זה עניין של נר חנוכה. אבל אתם יודעים, מצוות נר חנוכה זה מצוות הכתר. מה זה מצוות הכתר? אתם יודעים, יש תרי"ג מצוות. ויש שבע מצוות דרבנן. המצווה האחרונה של חכמים שנתנו לנו רבותינו, זה היה מצוות הדלקת נר חנוכה. זה המצווה שהיא אחרונה שגזרו חכמים. אז יש תרי"ג מצוות, ועוד המצווה השביעית, תרי"ג מצוות ועוד שבע, זה 620, זה כתר, כף, תף, רש, תף ורש זה 600, מצוות הכתר האחרונה, זה מצוות נרות חנוכה, זה המצווה האחרונה. בזה השלימה את הכתר, וכל המצוות כלולות בה, כל התרי"ג מצוות כלולות בה. יש בה גילוי גדול, במצווה הזאת. יש בה את אור הגנוז, והיא, הקדוש ברוך הוא, ציווה אותנו ללכת איתה כל הגלות הזה. שימו לב, איפה מדליקים אותה? במעבר, בפתח. מצוות נרות חנוכה, נדליק אותה בפתח הסמוך, בטפח הסמוך לפתח. מתי להדליק אותה? בזמן, בין השמשות. בזמן הוועבר שעובר מיום ללילה. זה בגלות הזאת, בחושך, שאנחנו הולכים צריך לקחת לנו את האור הזה הגדול. וצריך להניח, להדליק אותה בשמאל. שזה ימין היוצא. זה שמאל הנכנס, אבל ימין היוצא. כי בימין הנכנס יש מזוזה. יש, האדם צריך יהיה לו שלוש המצוות האלה. ציצית, מזוזה, חנוכה. ציצית, אומר רבנו בן ציון אבא שאול, מי שאדם תינוק הוא לובש ציצית. מחנכים אותו בציצית. מזוזה גם כן, מלמדים אותו שהוא קטן, צריך לנשק את המזוזה, לשים מזוזה. למה? לא להכניס לבית מכשירים טמאים, עיתונים, ספרים חיצוניים, אפיון. אסור שכל זה ייכנס לבית. והחנוכה זה אור התורה שהיא מהירה, שצריך לקחת אותה ולהאיר בה בחוץ. היום הנרות חנוכה צריך לשים אותה בפנים. למה? כי הצרות נכנסו בפנים. הבעיות, האינטרנט, האפיון, נכנס בפנים, ואז האור הזה מגרש לנו את החושך שיש. וצריך זה מאוד מאוד להשתדל על זה ולעבוד על זה. לא לתת. לסיטרה אחרה להיכנס לבית של האדם. שזה יש לו מזוזה. היום בעוונותינו הרבים זה גם לא לבית, זה בתוך הכיס. יש מכשירים קטנים וכל העולם נמצא לו בתוך הכיס. בתוך הבטן שלו גם כן. יש לו כמה, גם כמה אחדים. פעמים אני רואה אדם, לא הולך לו בזה, פתאום אני רואה אותו מוציא מן הבטן אחר, מוציא מהכיס הזה אחר. יש לו כזה גודל, יש לו כזה גודל, יש לו כזה סוג, כזה סוג. וכל היום טקטג עם זה ועם זה, אוי ואבוי. החיים הולכים לבטלה. ולא רק שהולכים לבטלה, אלא הכל הולך לטמיון. הנשמות יורדות לטמיון, זה אמיתי. הכל הולך חס ושלום לטמיון. עכשיו, זה הזמן של התשובה. אתם יודעים, זה זכות גדולה. כתוב, ביום כיפור אנחנו עולים לעולם הבינה, לעשות תשובה למעלה. היום הבינה, ההוד, כתוב, עמד עוד התפשטת. לפי הקבלה, נרות חנוכה זה בהוד. והאם העליונה יורדת עד למטה. כלומר, אפשר לעשות תשובה, התשובה באה אלינו. כמו שאומר הבעל שם טוב, שעד חנוכה עוד אפשר לעשות תשובה. התשובה באה אלינו, האור הגדול של התשובה, זה בא אלינו האור הזה הגדול. צריך להשתדל חזק על התשובה הזאת. לא סתם שהוא בא. בית המקדש, וקודם אנחנו היינו צריכים ללכת לבית המקדש. עכשיו בית המקדש בא לתוך הבית שלנו. המנורה באה לתוך הבית שלנו. וצריך להתקדש בה. לכן צריך שהאדם יתמיד ללמוד בזוהר הקדוש, לעשות בפרט בחנוכה, חזק על הזוהר הקדוש. בעזרת השם פה, בישיבה אנחנו עושים יום אחד, כמו שעשינו שנה שעברה, מתחילת הלילה עד חצות, כולו זוהר, שמסיימים הרבה פעמים את הזוהר. כל אחד מקבל חוברת אחת ועושים סיום הזוהר. ולכן צריך האדם לתן לליבו להשתתף בזה. לא רק זה, העיקר שכל אדם, כל לילה, בימי החנוכה, יש סדר של לימודים. עכשיו הוא מדליק את הנרות, הוא מתפלל,
לא סתם יישב, יש לו ילדים, יש לו נכדים, ייקח אותם, הוא ואשתו והילדים שלו, ללמוד איזה מוסר, ללמוד איזה הלכה, ולספר להם מה זה היה הנס הגדול הזה, ספר להם עניינים קצת מהזוהר, כל כך מתוקים מדבר שמינו וצופים, כשהוא יושב על זה, על יד הנהרות, איזה חצי שעה, מביא להם גם מתנות, ומאכלים טובים, ודברים, נהיה כמו יעקב אבינו. אבל יש לכם מסודר, בספר, את כל הלימודים, שכל לילה מסודר,